הדעה של רבי שמעון מה אומרת? הכל מה שאתה חושב. מה שאתה חושב זה הכוח. אנשים לא יודעים מה יש כוח למחשבה. ובדור הזה, שהזוהר הקדוש, הכוח שלו הוא כוח עצום, רבי שמעון, זה כוח שפחד פחדים. ולמה הזוהר הקדוש, רבי שמעון היה לפני 2,000 וכמה שנים, 2,000 שנים, הזוהר מתי מצאו אותו? 700 שנים, הוא לא היה בנמצא. כמה שהגאולה מתקרבת, הכוח של רבי שמעון, התורה של רבי שמעון, הדרך של רבי שמעון מהירה בעולם יותר. המחשבות והראייה והתפיסה והזוהר הקדוש והכוח של הזוהר הקדוש מהיר בעולם. ולמה זה בא לתאר ולהעיר את העולם? דווקא בדור הזה. כי בדור הזה המחשבות עקומות. בדור הזה הדעות עקומות. בדור הזה אנשים אומרים, אני רוצה לראות מה יצא שהוא האחרונה. לא אכפת לי מה חשבת. מה יצא? אדם יושב, מסביר לאדם השני, תבין אותי. רציתי, השתדלתי, חשבתי. לא מעניין אותי, מה יצא? רבי שמעון מלמד אותנו היסוד שלו. לא רק מה יצא, מה חשבת? מה תכננת? מה היה המחשבה שלך? מה היה הרצון שלך? זה הדעה של רבי שמעון. התורה הקדושה, רבי שמעון בר יוחאי, הקף שלו, שהקף שלו הוא מביא את הגאולה, לא רק להסתכל כמה יצא לי בקופה בסוף היום, לראות מה אדם משתדל, לראות מה אדם עשה, לראות מה אדם טרח, לראות מה אדם יגע להשיג את הדבר, על זה תסתכל. זה תורתו של רבי שמעון בר יוחאי, זה התורה של הזוהר הקדוש, זה הקף של רבי שמעון בר יוחאי. הרבה אנשים לא מסתכלים על ההשתדלות של השני, הרבה אנשים יוצאים ורואים רק מה יצא לי, מה הרווחתי, מה הפסדתי, ככה הם בוחנים את החיים. בוחנים את החיים, כמה כסף יש לי בבנק או כמה פחות, מה יצא לי, מה לא יצא לי, תועלת כנגד הפסד, לא. יש מחשבה אחרת של רבי שמעון בר יוחאי, תסתכל בדברים לעומק, תראה מה השני חשב, מה השני תכנן, מה השני רצה בלב, מה השני היה לו במחשבה. תפסיק לשפוט אנשים על פי מה יצא. וכמו שאתמול אמרנו, הקדוש ברוך הוא מגלגל דברים, אתה הרבה פעמים עושה דברים שאתה לא יודע מה יתגלגל ממנם. איזה תועלת יצא ממנם. עכשיו זה נראה משהו קטן, אבל זה יצא מזה תועלת עצומה. ומצווה גוררת מצווה, ודבר גורר דבר, ומחשבה טובה גוררת מחשבה יותר טובה, ומעשה טוב גורר מעשה יותר טוב, ודבר טוב גורר דבר יותר טוב. זה היסוד של רבי שמעון בר יוחאי. מי שרוצה להיכנס לרבי שמעון בר יוחאי ללג בעומר עם נפש נכונה, איך להסתכל על הכוח של רבי שמעון, אדם שרוצה שזכות של רבי שמעון בר יוחאי תגן בעדו, כי כל הדרך של רבי שמעון היא לא דרך שכלית. שורפים בגדים, בגדים יקרים, עושים דברים כבכל. רבי שמעון זה משהו שאפילו אילולה של משה רבנו לא עושים כך. אילולה של כל הצדיק, אף צדיק לא עושים מה שעושים ברבי שמעון. כי רבי שמעון העיר לעולם אור מיוחד. את האור של הקבלה, את האור שהקדוש ברוך הוא אחז בלוחות הברית, שש טפחים היו גודל של לוחות הברית, משה רבנו אחז שתי טפחים במשך, שתיים זה היה תורה שבעל פה של רבי עקיבא שאתמול דיברנו עליו, ושתיים הקדוש ברוך הוא החזיק זה תורת הסוד, ומשה מושך והקדוש ברוך הוא מושך. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, מי יגלה את תורת הסוד? רבי שמעון בר יוחאי בלג בעומר, הוא מגלה לנו את תורת הסוד. עלית למרום שבית, שבי שבי רבי שמעון בר יוחאי. ותפסיק לשפוט אנשים על פי תוצאות. הכל, אם אתה בודק רק תוצאות, אמרת לי, הבטחת לי, אבל תראה מה התכוון השני. תראה מה השני רוצה, תסתכל על המעלה של השני. תסתכל על הכאב של השני. תסתכל על הדיבור של השני. תסתכל על הרצון, על מה שאדם ניסה, השתדל. על זה תסתכל. לא רק תסתכל מה יצא, מה הוא הביא לך. תסתכל מה הוא השתדל להביא לך. זה דרכו של רבי שמעון בר יוחאי. זה דרכו של רבי שמעון בר יוחאי. המחשבה,